מה קורה חברים יקרים? בשיעור הזה אני רוצה לתת דגש על נושא שהתלמידים שואלים אותי לא פעם. בשיעור הזה אני אדבר על פרודקשן פרטנר, בעברית השותף המייצר. אני יודע שבפתיחת חנות דיברנו על זה, אבל פה אני רוצה להרחיב על זה ולתת על זה דגש בעקבות השאלות שהולכות וחוזרות. אז בואו ניתן לכם הסבר מדוע זה חשוב ולמה צריך לייחס לזה חשיבות בתור דרופשיפר. אז ככה, השותף המייצר שלנו בעצם, ודרכו אנחנו מייצרים, לצורך העניין אצלי זה פטימה. אם ניכנס אליה, אתם תוכלו לראות בעצם את כל המידע. מה פטימה עושה? אנחנו פה נצטרך לתת מידע על העיצובים שלה, כי בעצם אנחנו דרופ שיפרים, אנחנו אין לנו את הידע או את הטכניקה לעשות את העיצובים האלה, אנחנו נצטרך להגדיל ולפאר את השותף המייצר מבחינת עבודה, מבחינת זה שהוא מעצב לנו מוצרים לצורך העניין בתחום השמלות, אז הוא מעצב לנו מוצרים שהם נורא איכותיים, נורא טובים, יש לו טכניקת תפירה ייחודית, אנחנו בעצם נצטרך להגדיל ולפאר ככל הניתן באותו נושא שהחנות בה עוסקת. אנחנו בעצם נצטרך לרשום את השם של השותף שלנו, לאחר מכן אנחנו נבחר אם אנחנו רוצים להראות את השם של השותף לקהל לקוחות שלנו, פה אנחנו נציין מה השותף שלנו עושה, אז רשמתי, פטימה היא בעצם עוזרת לי לפתח את המוצרים שלי, לוקחת את העיצובים שלי מהחלומות ובאמצעות טכניקה ויכולת מדהימה של תפירה, ליצור את אותם עיצובים. פה אנחנו בעצם, לאחר שבעצם פירטנו ונתנו דגש מה בעצם אותו פרודקשן פרטנר, אותו שותף מייצר עושה, אנחנו נבחר את המיקום, כל אחד והמיקום שלו, זה יכול להיות צ'יינה, הונג קונג, זה בדרך כלל מיקום פיקטיבי חברה, אין מה לייחס לזה חשיבות. לאחר מכן אנחנו בעצם נצטרך לבחור מה בעצם השותף עושה, מה אנחנו בעצם עושים עם השותף הזה. אז פה אנחנו מציינים שהשותף ואנחנו, אין לנו את הטכניקה ואת היכולת או את המכשור על מנת ליצור את אותם מוצרים, אנחנו לא בוחרים שום אופציה אחרת בעצם מבין הרביעייה פה. לאחר מכן שואלים אותנו מה אנחנו בעצם עושים, מי מעצב את אותם מוצרים. אז אנחנו מציינים שאנחנו מעצבים את הכל בעצמנו, I design everything myself, זו האופציה הראשונה, לא לבחור פה שום דבר אחר חברים יקרים. ובאופציה השלישית, מה הוא בעצם עושה השותף, הוא עושה עבורנו הכל. בסדר? They do everything for me. לאחר מכן אנחנו עושים save, ולפעמים הבאות אנחנו בעצם לא נצטרך למלא את התוכן הזה, אנחנו פשוט נבחר בפטימה, היא כבר פה מוכנה מראש, פה אנחנו נבחר בעצם, זה המסך פתיחה הראשי שלנו, אנחנו שואלים אותנו אם אנחנו רוצים להעלות מוצר דיגיטלי או פיזי, אנחנו כרגע מתעסקים במוצרים פיזיים, הוא made it, אנחנו בוחרים another company or person, ואנחנו בוחרים מוצר מוגמר, לא כלי או טכניקה בעצם לייצר את זה, זה בעצם מוצר מוגמר, ובן אדם אחר או חברה אחרת יוצרת לנו את המוצר. עושים continue ולאחר מכן ממשיכים, ממלאים את שאר התוכן של המוצר שאותה אנחנו מתכננים להעלות, תיאור, תמונות, סרטון, כותרת, תגים, מחיר ויחידות, כמובן עברנו על זה בשיעורים הראשונים. זהו חברים יקרים, זה לגבי הפרודקשן פרטנר, יהיה לנו עוד פרקים בעצם על שאלות של תלמידים ששואלים אותם, וזה הולך להיות בעצם נושא קבוע, כל פעם שיהיה לנו משהו שחוזר על עצמו מבחינת שאלות, אנחנו נעלה ונמקצע אתכם עוד יותר כדי לתת לכם את התשובות המרביות הטובות ביותר, כדי שתצליחו. יהיה לכם ערב טוב.